Oh my goodness. ראית עושה בניות? מי? ג'וני, יונתן. מבחינתי קצת ג'וני, אתה מבין את הבעיה? כן. בוא נראה את הירידה. הנה ירידה. אך, זה פה מבעטות לי. יאללה, מקפים. כן, כן. פה זה לא היא, הבדואית ראיתי הזאת? פרפר, וואו. בדיוק לא, זה יותר שם. הנה פרפר שלי עושה כלום. עם פרפר שלא עושה כלום? הילוך קל, יפה, אלופים. אז ראיתי פרפר זוני. יונתן. כאילו עושה רעשים אחרים, זה הזוי, זה כאילו מנוע אחר. יונתן, תוריד כסף, תחכה לנו. לא שזה יתקלקל סע. עם משהו. יונתן.